לוקאס י"ח. הוא סיפר להם משל, להראות כי עליהם להתפלל תמיד ולא לרפות. שופט היה בעיר אחת, את אלוהים לא ירא ובאדם לא התחשב. ובאותה עיר הייתה אלמנה שנהגה לבוא אליו ולומר, שופטני נא מאיש ריבי. זמן מה סירב, אבל אחרי כן אמר בליבו, אף שאינני ירא את אלוהים ובאדם אינני מתחשב, הרי מפני שהאלמנה הזאת מציקה לי, אעשה את משפטה, שאם לא כן, תבוא תמיד ותייגע אותי. הוסיף האדון ואמר, שמעו מה שאומר השופט הרשע, והאלוהים, האם לא יעשה את משפט בחיריו הקוראים אליו יומם ולילה? האם יתמהמה בעניינם? אני אומר לכם שיעשה את משפטם מהר. אך כאשר יבוא בן האדם, הימצא את האמונה עלי אדמות? ולכמה אנשים שבטחו בעצמם כי צדיקים הם ובזו לאחרים, סיפר את המשל הזה. שני אנשים עלו אל בית המקדש להתפלל. אחד פרוש והשני מוחס. עמד הפרוש לבדו והתפלל. אלוהים, אני מודה לך שאינני כשאר האנשים, גזלנים, רשעים, נואפים, ואף לא כמוחס הזה. אני צם פעמיים בשבוע. אני נותן מעשר מכל מה שאני מרוויח. ואילו המוחס, שעמד מרחוק, אף לא רצה לשאת את עיניו לשמיים, אלא טפח על ליבו ואמר, אלוהים, רחם נא עליי, על איש חוטא. אומר אני לכם, האיש הזה ירד אל ביתו נצדק יותר מהאיש ההוא, כי כל המרומם את עצמו יושפל, והמשפיל את עצמו ירומם. הביאו אליו גם את הילדים הקטנים, כדי שיגע בהם. כשראו זאת התלמידים, גערו בהם. אולם ישוע קרא אליו את הילדים ואמר, הניחו לילדים לבוא אליי, ואל תמנעו באדם, כי לך אלה מלכות האלוהים. אמן, אומר אני לכם, כל מי שאיננו מקבל את מלכות האלוהים כילד, לא ייכנס לתוכה. נכבד אחד פנה אליו ושאל, רבי הטוב, מה עליי לעשות כדי לרשת חיי עולם? אמר לו ישוע, מדוע אתה אומר לי, טוב? אין טוב כי אם אחד, והוא האלוהים. את המצוות אתה יודע, לא תנאף, לא תרצח, לא תגנוב, לא תענה ברעך את שקר, כבד את אביך ואת אמך. השיב האיש, את כל אלה שמרתי מן אוריי. שמע ישוע ואמר, עוד דבר אחד חסר לך, מכור את כל אשר לך וחלק לעניים, ויהיה לך אוצר בשמיים, אחר כך בוא ולך אחריי. אך כשומעו זאת, התעצב עצב רב, כי השיר היה עד מאוד. כשראה ישוע כי התעצב, אמר, באיזה קושי נכנסים בעלי נכסים למלכות האלוהים. נקל לגמל לעבור דרך נקב מחת, מהיכנס עשיר אל מלכות האלוהים. שאלו השומעים, ומי יכול להיוושע? ענה ישוע ואמר, מה שנבצר מבני אדם, הוא ביכולתו של אלוהים. אמר קיפה, הן אנחנו עזבנו את אשר לנו והלכנו אחריך. השיב להם ישוע, אמן, אומר אני לכם, אין איש אשר עזב בית או אישה או אחים או הורים או ילדים למען מלכות האלוהים, שלא יקבל כפל כפליים בזמן הזה וחיי עולם בעולם הבא. הוא לקח איתו את השנים עשר ואמר להם, הנה אנחנו עולים לירושלים, וכל מה שנכתב בידי הנביאים על בן האדם יתקיים. הוא יימסר לגויים, והם יהתלו בו, גם יתעללו בו וירקו עליו, ולאחר שילקו אותו יהרגוהו, וביום השלישי יקום. אבל הם לא הבינו דבר מן הדברים האלה. המילים האלה נסתרו מהם, והם לא ידעו במה מדובר. הוא התקרב אל יריחו, ובאותה עת
היה איש עיוור יושב על יד הדרך ומבקש נדבות. כששמע העיוור את העם עוברים, שאל לדעת מה הדבר. השיבו לו, ישוע מנצרת עובר. אז החל לצעוק, ישוע בן דוד, רחם עליי. ההולכים לפניו גערו בו להשתיקו, אך הוא הרבה עוד יותר לצעוק, בן דוד, רחם עליי. ישוע נעצר וציווה להביאו אליו. כאשר התקרב, שאל אותו, מה אתה רוצה שאעשה לך? השיב, אדוני, שראה. אמר לו ישוע, ראה, אמונתך הושיע אותך. מיד ראה והלך אחריו כשהוא משבח את אלוהים, וכל העם כראותם זאת הודו לאלוהים.